איך זה יכול להיות שאישה עם מדים של מחנה ריכוז מחייכת? כאילו, מה טוב לך שם? קוראים לה קרן. והיא הייתה אהובה של הגרמנים. היה יכול להיות אהבה נורמלית? היא אהבה אותו. הייתה אהבה גדולה. הוא האס-אס ולא היא. וונץ' היה שמו. וונץ' היה שמו, פרנץ וונץ'. הוא אהב אותי, אהבתי באשתו. He even took the head off. אוי, מהר, אחותך. לדעת ברגע זה אחותי נכנסת לקרמטוריום. שני ילדים. הילדים, הילדים. Liebe war es nie, denn du hast leider doch kein Herz. Liebe war es nie, es war ein Scherz. להציל בן אדם שהציל אותך, או להעיד כיהודיה על פשעיו של אותו האיש. מה את עושה?